וקורה בינינו. ז'ז'נה, אך אני לא יודעת מאיפה את מביאה את הדברים האלה, אבל אני מאוד מקווה שזה לא מדבק. תראי, גם אני לא יודעת על מה את מדברת, אבל גם אם היינו רוצים לעשות איזה סדר בשיחה, זה הרי בלתי אפשרי, משום שז'ז'נה תמיד מתפרצת ומדברת, ואני לא אומרת את זה חלילה בשביל להאשים, להפך, בשביל להחמיא. אני לא צודקת, ז'ז'נה? אין שום סיכוי שהיא תענה לך, כי קודם אני אדבר, ואת אחריי. ככה זה בסבב שקורא אותנו פה מסביב. ז'ז'נה, להיות חברה שלך זה כמו לעוף לבד בחללית. רחוק רחוק בתוך הוואקום האינסופי של היקום. אפרופו חללית, אני... את רואה? היא צודקת. באמת? יש פה סבב, אבל זאת השמה בז'ז'נה, משום שכים את היית שותקת ולא מדברת, היא ישר הייתה מדברת אחריי, ככה היא דיברה אחרייך, פשוט את צריכה לשתוק, למה את לא שותקת? מוכנה לשתוק, אבל לשתוק זה לא הבעיה, זה לא הבעיה לשתוק, אני אשתוק כמה שאתם רוצים. עובדה, למרות כל השתיקות שלי, אני שוב מדברת אחרייך, ואחריי ז'ז'נה, וככה ותולה וז'ז'נה וז'ז'נה ותולה. נו, תדברי, פוצבתי. למה דיברת עכשיו? אם לא היית מדברת, לא היה נשבר הסבב. ולמה את דיברת עכשיו? ובז'ז'נה, למה את דיברת עכשיו? עוד פעם, אם לא היית מדברת עכשיו, אחרי בז'ז'נה, ז'ז'נה. אני הבנתי, את תדברי אחר כך, ואחר כך אני אדבר לך. ז'ז'נה, לשתוק זה אומר לא להוציא קול מפה. כן? אפילו לחישה זה נקרא לדבר. עכשיו, פעם אחרונה, אנחנו נעשה מאמץ עולמי. אחריי שאני מדברת, מדברת רק בז'ז'נה. אנחנו נשבור את הסבב. רק בז'ז'נה, בסדר? בסדר גמור, אפילו. בסדר גמור. תגידי לי, טולה, את בז'ז'נה? תראה, את בעצמך אמרת עכשיו, תגידי לי, טולה, אז את יודעת שאני טולה ולא בז'ז'נה. אני בז'ז'נה. אם אתם תמשיכו להגיד איך קוראים לכם, בנות, ככה לא נשבור את הסבב. אל תדאגו, כולם מכירים אתכם. תפסיקו להגיד את זה, כן? פעם אחרונה, אחריי מדברת רק בז'ז'נה. רק. בז'ז'נה, למה את לא מדברת? למה את מחכה? אני חושבת מה להגיד, זה לוקח זמן. אני מתנצלת, כל האשמה בי. אני נתתי משימה קשה מדי בשביל מוח כל כך רך. מי זה? הקרם לחוט הזה הוא כל כך טוב לפנים שלי. בז'ז'נה מותק, זה קונדישנר לשיער. קונדישנר? קונדישנר זה מזגן. ז'ז'נה מותק, את מתכוונת לאר קונדישנר, שזה משהו אחר. אר? מה זה אר? אר זה שיער, כפי שאמרתי. קונדישנר, אר, לשיער. ומי קבע שקונדישנר זה לא טוב לפנים? מי קבע את זה? אני עצבנית. אני מודיעה שאני עצבנית, שאחרי זה לא תגידו שלא ידעתם שאני עצבנית. מה זה, מה אתם עושות לפרצוף שלכם? פנינה רוזנבלום צריכה לבוא, ואנחנו רוצות קצת להיראות יותר צעירות. את רוצה גם לנסות? אני צעירה. אתם לא רואות שאני צעירה. עכשיו שאני לא שמתי לב, הראש שלי בזמן האחרון לא פה. טולינקה, גם כן פנים שלך קצת מטעות, את יודעת. אין שום בעיה עם פנים שלי, יש אולי בעיה עם עיניים שלנו. אוי, טולינקה, מספיק כבר. מה קרה לך שאת כל כך בקריזה? מה קרה? עכשיו שעליתי פה במדרגות. כן. קלה שליח ממכולת להביא איזה קופסה, ואני שקלתי אותו. מה הוא עושה אחרי עבודה? אז מה הוא ענה לי, החרגול הזה? מה הוא ענה לך? אני עדיין שומעת את הקול שלו מהדהד בתוך הראש שלי. היי, גברת, את זקנה מדי בשבילי, זקנה מדי. מי אתה, חתיכת
פישר תינוק שתגיד לי זקנה, אני אמרתי לו. אני עוד הייתי צעירה לפני שההורים שלך נפגשו, אני כבר הייתי צעירה. חתיכת פישר, כשאתה היית רק בגן חובה, אז היו לי כבר 8 נכדים באוניברסיטה, ואתה קורא לי זקנה? חתיכת, תביאו לי איזה קרם, משהו לפנים. זה כדאי, זה air condition. טולינקה, לא צריך להתרגש, אנחנו ככה מזדקנות, ומה שהיה אצלנו פעם עומד, עכשיו שוכב על הצד בתנוחה עוברית, ככה זה. אני רוצה להגיד לך, ג'ניה, שאצלי שום דבר לא שוכב על הצד, אצלי שום דבר לא רדום ולא נפול, אצלי זה מבטון. זה כי את לא שמת סיליקון כמו כולם, את שמת בזלת. ג'ניה, אני לא שמתי שום דבר. אצלי זה טבעי, עוד מגיל 8 ככה. שרשרת הרי תולה. והחיירים כל כך גבוהים, שכה אני לא אתפלא אם יש לך שלג בפתמות. אתם יודעת, אני גם לפעמים מרגישה כל כך צעירה, בעיקר שבת 11. לפעמים אני מרגישה בת 5. ז'ז'ינה נחמדה שלי, זה לא בגלל שאת צעירה. לא? לא, זה בגלל שאת אינפנטילית. יכול להיות. אני בכלל הכי צעירה בחדר הזה. אני כל כך צעירה, שכשאני הולכת ברחוב עם נכדה שלי, שהיא רק בת 6, אנשים חושבים שזאת אחותי. הגדולה. תולה, איך את צעירה אם יש לך נכדה? את סבתא. ג'ניה, גם את סבתא. שאלתי אותך, ז'ז'ינה, מי אני ומה אני, מה את אוכלת לי מה שלא קשור ולא קשור לעניין? אני כל כך צעירה, תסתכלו עליי, כמו בת 16. איזה גופה יש עליי. נכון. תראו איזה הליכה. מה קרה? הציפורן. הציפורן גודלת לי לתוך הגוף. זה נשמע משהו נורא. אני הרי יותר צעירה ממך, ג'ניה, אני נולדתי לפנייך. אתם רוצות לשמוע משהו מאוד מוזר שקרה לי? מה קרה? מרוב זה שאני צעירה. כשבת שלי הייתה בחיריון, והגיע הזמן שלה לתת את הלידה, אני באתי איתה לחדר לידה, ואחרי שהיא ילדה, הרופאים עטפו אותי. ושמו אותי על חזה של בת שלי, והיא הסתכלה עליי, והיא לדפה אותי, ואמרה, תראו כמה היא דומה לאימא שלי. חשבו שאני הייתי תינוקת שנולדתי עכשיו. ז'ז'ינה, באופן דחוף את צריכה לעשות השתלת מוח. אסור לדחות את זה אפילו יום אחד. אתן שומעות, אני קניתי וידאו חדש. מזל טוב, ז'ניה, תתקצי כפרה. תודה רבה לך. עכשיו, אני לא מצליחה בוידאו... מה, לא היה לך מקודם וידאו? היה לנו, וקנינו חדש. בוידאו חדש, אני לא מצליח... אז למה קניתם חדש, אם כבר היה לכם וידאו ישר? כי התחשק לנו! מה שאני מנסה להגיד... באיזה פירמה זה הוידאו החדש? זה מפירמה יפני עם שם ערבי. איווה קוראים לו, משהו כזה. בכל אופן, מה שאני מנסה לומר זה ש... החדש וישן. מה החדש וישן? שאמרת שזה ערבי מיפן, זה הוידאו החדש? כן. וידאו חדש. כן, עכשיו, מה שאני מנסה לומר לכן, זה שאני, אם אני רוצה להקליט תוכנית מראש... בוידאו. בוידאו, אז על מה אני מדברת? תשימו לב טוב, בנות, יש לי סיפור. סיפור קטן נורא. תנו לי לספר אותו דקה אחת ואני גומרת אותו. בסדר. את הסיפור את גומרת, נכון? את הסיפור בוודאי, אז על מה אני מדברת בשביל? זה לא על וידאו החדש. נושא כללי זה וידאו חדש. נושא... לא משנה, אני לא רוצה לספר לכם. ג'ניה, באמת, תספרי, את התחלת לספר סיפור, אל תפסיקי באמצע. לא רוצה, זה לא בריא לי לדבר איתכם. ג'ניה, למה את נלבת ככה? אני נלבת? ממה אני נלבת? ממיך אני נלבת? ממך, ג'ז'ינה? לכי, הלב ממך זה כמו להלב מילד בן 7 שנשאר כיתה פעמיים.
מימי מיטולה, להיעלב מיטולה, זה כמו להיעלב ממזרון גום אוויר. יש אחד אדם בקוסמוס שממנו אני יכולה להיעלב, וזה אני. בסדר, ג'ניה, כי אני יודעת לאן זה יכול להגיע כשאת לא נעלבת. אני גם לא אגיד שום דבר על זה שקראת לי מזרון, כי אני יודע שזה הכל מכנאה ושאת אוכלת את עצמך מבפנים. אבל את יודעת מה? אני אנשך לי את הלשון, נא, ואני אשאל אותך שתמשיכי לספר את הסיפור. בחיים לא. אני נשבעת בחיים של נכדים שלי. את הסיפור שלי על וידאו חדש אתם לא תשמעו. למה, זניה, למה? יש לנו אורח, מגיע עוד מעט. למה אנחנו צריכים את כל האווירה הזאת? איזה אווירה? אני לא מרגישה שום אווירה. הנה, שני חברים נפלו בדרך. בום, בום, בום. זהו, נמאס. נמאסת עליי, זניה. אני הולכת מפה, את מרעילה אותי. אני הולכת מפה. תולה. דולה, אל תלכי, נו תגידי לה, זניה. מה אני אגיד לה? שתלך. היא מאיימת עליי, יש אחד אדם בקוסמוס שיכול לאיים עליי וזה אני. וגם אני הולכת. אל תלכי, זניה, גם את... את הולכת? אוי, נו באמת, את הולכת, הרי זה בית שלך פה. אז אני אמכור את הבית. את לא מאיימת עליי, עכשיו אני ארים טלפון וכאני אמכור אותו. תמכרי אותו. מי ירצה לגור בבית שאת גרת פה קודם? רק פועלים זרים יגורו פה. לפחות פועלים זרים יגורו אצלי בבית, ולא אצלי בגוף כמו אצלך. תשמעו לי טוב, תשלימו, כי אם אתם לא משלימות, אני אבכה. ז'ז'נה, אם יתגלה שאת לא באמת בכית, אני אכאיב לך ככה שאת נורא תבכי שתקבלי את החשבון מהבית חולים. נו בסדר, אני מוכנה להיות ראשונה שמשלימה, נא. אוי, את כזאת טיפשונת, את יודעת שאיך אני אוהבת אותך. אוי, באמת, מגוחכת אחת. אוי, את יודעת שגם אני אוהבת אותך. את לא נורמלית. ואת חתיכת פסיכית כזאת. אני לא פסיכית? לא בז'ז'נה, את לא פסיכית, את סתם מטומטמת, אז מי זה? שבועיים מסתובב עם הבקבוק הזה לבדיקה. זה אני. אילן. לא לזוז. אני בגילך לא הייתי כל כך שחצן. אולי לא הלך על מה? מה קרה? מה קרה, הוא שואל. לא, לא, לא הוא שואל, אני שואל. מה קרה, הוא שואל. לא, הוא כבר שאל, עכשיו אני שואל. משלוח יד. נעים לו. כדור, מהר. איזה כדור? הוא צריך פלסטר. הכדור זה בשבילי. אביתר, בלום פיך, פן תחטוף אגרוף אביך. זהו צביקה. מישהו מעבר, את יודעת, from the past. לא סתם past, past perfect. תן לי את המשפט שלך, יורם. תשקיע אותי קודם. אם אני הייתי נורמלית, הייתי משתגעת. היות או לא להיות מוסקה בטוח. פתוח, תצעקי אצלך בבית. סביב הדלת. כולי תקווה שאותו בחור שביקש את השיר יצא ממצבו ואולי הוא שומע אותי היום, ואני מקווה שהשיר הזה עשה לו משהו להחלמה, להרגשה הטובה. מחר מחלקים את העיתון וחלב, נותנים לנו עוד רגע שנוהב. השיר בשנה הבאה הוא, אני חושבת, הלהיט הכי גדול של אילן ואילנית, והוא להיט בינלאומי שמושר בהרבה שפות,
והוא גם הגיע לדרגה כזאת שהוא מושר בבתי כנסת כתפילה, ובבתי כנסת מסוימים גם מוסיפים בשנה הבאה או תראה או תראה כמה טוב יהיה בירושלים. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונזכור גיבורים נודדות. זה הכוח של שיר אחד תמים שכזה, באמת מבנימינה, שהוא אפילו לא שיר שמח ביסודו. שיר עצור, יצא שמח, ולא התנגדתי למה שנורית כתבה, כי אני חושב שזה יפה. אבל בסופו של דבר זה שיר על, על פגישה שלעולם לא יכולה להתקיים, על ייחוד של, של המשפחה. משום שעל המרפסת אני כבר לעולם לא יושב עם, עם אבי ועם אמי ועם אחי הצעיר, ו... ולא נעשה שם שיעורים אף פעם לעולם, וחברים לא יבואו לשם לבקר אותנו, ולא נדבר עם אנשים שעוברים ברחוב, ולא נשען שם גם בלילות חמים כשאי אפשר לישון בתוך הבית. או תראה, או תראה, כמה טוב יהיה בשנה, בשנה הבא. ענבים אדומים יבשילו עד הערב ויוגשו צוננים לשולחן. שלום וחג שמח, גאולה כהן. חג שמח, יגאל. כיף שגם את איתנו ביום הזה. והיום הזה, שיר שאת מאוד מאוד אוהבת על כל אלה. שיר של נעמי. אוהבת וכואבת. שיר של נעמי שמר. נכון. בואי נזכר בהתחלה בשיר עצמו ובנעמי שמר שמספרת עליו. לאחותי רותיק קרה אסון, היא איבדה את בעלה, שאנחנו כולנו מאוד אהבנו. והיה לי מין צורך לנחם אותה ולשמור עליה, על השקט ועל הבכי. ועל הגן ועל החומה, כל דברים מאוד מאוד קונקרטיים. זה צד אחד, אבל הדברים האלה אף פעם לא יוצא מהם שיר, בלי שמישהו עומד ומחכה לשיר מהצד השני, ומישהו הזה, שחיה לי לאורך ימים, היה יוסי בנאי. הוא פשוט היה צריך שיר. על הדבש ועל האורץ, על המר והמקום, על ביתנו התינוקת שמור לי הטוב, על האש המבוערת, על המים הזקים, על האיש השב הביתה מן המרחקים. על כל אלה, על כל אלה שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל האוקץ,
על המר והמתוק, על נטע הכל נטוע, אל תשכח את התקווה. השיבני והשובה אל הארץ הטובה. גימלה, לפני שאנחנו מדברים על המשמעות הפוליטית של השיר הזה, את מכירה את הסיפור הזה של נעמי שמר והשיר על בעלה של אחותה? אני לא הכרתי את זה אז כשהכרתי את השיר וכששרנו את השיר, אבל אחר כך סיפרו לי, נעמי שמר בעצמה סיפרה לי שהשיר היה קשור בתאונה שקרתה לבעלה של אחותה, ואני ממש, זה עצבן אותי בהתחלה כשהיא אמרה לי את זה, והיא אמרה לי גם שהיא, אבל היא מאושרת שאנחנו הלאמנו את השיר הזה ושהוא הפך להיות ההמנון שלנו אז של כל אלה שלחמו נגד הנסיגה בסיני. מי הלאמנו, גאולה? מי הלאים את השיר הזה? מי הפך אותו לשיר שמסמל את ההתנגדות לנסיגה מסיני? כל אלה שהתנגדו לנסיגה מסיני, כל אלה שהשתתפו בהפגנות ותהלוכות ושירדו לשבת בימית ובכל פתחת רפיח. אני עזבתי אז את הכנסת, הייתי 8 חודשים בשטח שם, וגם צחני היה שם על האנדרטה. ירדנו לשם כדי להיות עם הלוחמים, ובעצם השיר הזה היה ההמנון שלנו, השיר הזה היה תפילה, פשוט התפללנו, ואל נטע כור נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבנו ונשיבה, היא כתבה השיבני ונשובה, אבל אנחנו מיד שינינו את זה, אמרנו השיבנו ונשיבה, ונשובה אל הארץ הטובה, וזה היה, וזה שרנו את זה בוקר וערב, ואני הייתי מארגנת את כל השיחות, לנו עם הבנות שם, הלוחמות, וכל ערב היינו פותחים בשיר הזה, ואתה יודע מה, גם החיילים שרו את זה איתנו, חיילים שבאו לפני אותנו, ואתה יודע מה, מלמעלה, על הגגות, בפרט בימים האחרונים, ממש ממש לפני הפינוי, אז כשכל הבחורים עלו על הגגות, ואת כל האימות שהיה אז, אז הם היו שרים למטה, הייתי רואה את ה... בתוך הרקע של השיר היו כל ה... זה האורות של הפנסים, של הטרקטורים שהרסו, עלו על בית, בית להרוס אותו, וכל הצמיג... יחד זה התערב עם הצמיגים, עם האש של הצמיגים שבערו שם, ומרחוק ראיתי את האנדרטה עם הניצנוצים של האור של הסטודנטים למעלה, שלמחרת הם פונו, והכל היה סימפוניה כזאת, ממש לא תאומן, וגם אתה לא היית מאמין שאחרי שאתה שר שיר כזה, שגם השמיים כאילו מצטרפים לזה, שזה יקרה מחר, בטוח שזה לא יקרה. אתה יודע, יש רגעים שבהם הפרטי מתחבר עם הלאומי, ויש שעה שזה יוצא לגמרי לרשות המחבר, והופך להיות לרשות הרבים. על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי ולי אדום, על הדבש ועל העוקץ, על המן והמתוק, על נטע הכור נטוע, אל תשכח. השנה 1984, את הארץ מרעיד אחד משירי המחאה הגדולים ביותר של כל הזמנים, מחכים למשיח, שירו של שלום חנוך. שיר אחר שכתב שלום חנוך, אלה, תגידו לי מה קורה לה, מצליח מאוד במצעדי הפזמונים, זהו שיר אהבה קטן ויפה בביצוע של חברתו לחיים בתקופה ההיא, דפנה הרמוני, שלום דפנה. שלום, חג שמח. מה שלום אלה? בסדר גמור, תודה. תגידי לי מה קורה לה. הכל בסדר אצלה. מה הבחור עושה לה? בחור שומר עליה. מי הוא הבחור?
הבחור ארצות הברית. ארצות הברית? כן. תספרי לי. כשקיבלתי את השיר היה כתוב על הנייר יוד סין ריש, ובסוגריים אלה. ישראלה. כן, שיר על המדינה ועל היחסים שלה עם ארצות הברית. אז למה זה לא נשאר ככה? למה לא נשאר ישראלה? זה היופי אצל שלום. אצלו תמיד יש רובד יותר עמוק, שאנשים יחשבו קצת, לא שיהיה סתם ברור מדי. ואיך זה נהיה לאלה? פשוט קטחתם וזהו? ככה זה היה. אלה, וככה קיבלתי את השיר, וכך הוא נשאר. מה הכוונה כאן? תגידו לי מה הבחור עושה לה, כלומר איזה סוג של התעללות של הבחור האמריקאי בנו, בישראלים? מה המחאה כאן? חס וחלילה לא התעללות, ההפך. תמיכה טוטלית, זאת אומרת... יום אחד הוא לא ירצה בה יותר. כן, זה לא יום אחד הוא לא ירצה בה יותר, זה סוג של הזהרה שכדאי לשמור על יחסים טובים. עם מי שיש לו אופנוע גדול. כן, כן. הוא המלך של השכונה. וכדאי לשמור איתו על יחסים טובים, כי הוא ישמור עליה והוא ידאג לה, ואכן כך קורה. המדינה הזו בעצם נמצאת באמת בחיבוק החם של ארצות הברית. זאת האמת. אני מוכרח לשאול אותך משהו. אנחנו כבר יותר מ-20 שנה אחרי השיר הזה. באמת אחד מהלהיטים הגדולים של כל הזמנים. שיר מדהים. כולם אוהבים אותו עד היום. הוא נתפס כל השנים כשיר אהבה של בחורה בשם אלה לאיזה בחור עם אופנוע גדול, המלך של השכונה. איך לא ידענו את הסיפור האמיתי עד היום? לא באתם להופעות שלי. מי שיבוא להופעות שלי יוכל לשמוע את הסיפור הזה. אותנטי. יום אחד הוא לא ירצה בה יותר, היא תמצא את עצמה זרוקה על הכביש. אלא, אלא, שמישהו יגלה לה, זה לא כמו שזה אלא השיר מחאה פוליטי שהיה לשיר אהבה פרטי, חזק ואהוב עד עצם היום הזה. אנחנו בשלהי מלחמת לבנון, השנה היא 1991, לקש של חבר'ה צעירים בשם שפיות זמנית, מקליטה השיר שנשמע טיפה מוזר בשמיעה הראשונה, אבל הופך להיות להיט ענק. זה הקיץ האחרון שלי איתכם. החבר'ה שמשרתים בלבנון מאמצים את השיר מיד, והשיר הופך להיות שיר מחאה פוליטי. אולי היה חסר זמנון, זאת אומרת, המילים היא... כל אחד הבין אותם בצורה אחרת, והרבה הבינו אותם בתור איזה שיר שקיץ האחרון לפני הגיוס לצבא, איזה סוף תקופה, סוף הנאורים לפני הצבא. זה הקיץ האחרון שלי איתכם, עם הגשם הראשונה נעלם, תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים תלים והמעות קטנות, תעצמו את העיניים כל גשם ראשון ותחשבו עליי.
החיים המתים ממשיכים לחיות, כי זה הקיץ האחרון של איתכם. הגשם הראשון אני אעלם, לאט לאט השכבות נמסות, מוצאים לא רוצים ותפילות אחרונות. אז תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים תלים דניאל. שלום. שלום גם שלום. לך. תשמעי, את רואה את הבתים האלה? כן. אלה המגדלים המפורסמים, הם לא היו קיימים בשנת 91. לא. אבל היו הרבה גגות אחרים. והיה גג אחד מפורסם, שזה היה השיר שלך על גגות תל אביב, שכולם נורא נורא אהבו. מה הסיפור של השיר הזה? השיר מדבר על פרידה ועל בדידות, וממש לא קשור למלחמה, וזה במקרה יצא שהוא יצא לרדיו בזמן... הקלט אותו לפני מלחמת המפרץ. כן, כן, זה יצא ממש במקרה, ואיכשהו קרה שהטקסט קיבל משמעות חדשה שממש לא הייתה לו מההתחלה. מה המשמעות המקורית של השיר? מה קורה לגגות תל אביב הלילה? מה שקורה לגגות תל אביב זה בעיקר מנקודת מבט של בן אדם שמתוך בדידות הולך ומסתכל על הגגות האלה ועל החלונות המוארים ורואה שם צללים ואנשים שזזים. איזה צללים? סקאדים, פטריוטים. זה בא אחר כך, לזה לא ציפיתי. איפה ראית אותם? את הסקאדים? ואת הפטריוטים. גרתי שם בנמל תל אביב הישן, כן. ברחוב יורדי הסירה, באמת על הגג, וכל פעם שהייתה אזעקה הייתי סגורה במקלחת, שזה היה החדר האטום, ושומעת ברדיו את עצמי. וגגות תל אביב יישאר לעולם אחד מסמלי מלחמת המפרץ, מה? כנראה, כן. אני זמרת שבעת המלחמות, כמו יפה ירקוני. חפש אותי הלילה במקומות סגורים, חפש אותי בבית ובבתי זרים. אמנם עכשיו זה סוף הסתם, עיתוי נכון ולא איחרת. אם לא תמצא אותי עכשיו, לא תקבל אותי אחר כך. עכשיו זה קר, אף פעם לא נגמר. אמנם עכשיו זה סוף הסתם, עיתוי נכון, לא איחרת. אם לא תמצא אותי עכשיו, על גגות תל אביב, אבל במרחק הזמן צריך לומר את האמת. לא כולם ממש השתגעו להיות על גגות תל אביב בתקופה ההיא. הרבה אנשים ירדו אל המכוניות, התיישבו מאחורי ההגה וברחו הרחק הרחק מכאן למקומות בטוחים יותר. הדבר עורר את זעמו ואת חרון אפו של ראש עיריית תל אביב, שלמה, צ'יץ', לעד. רוב תושבי תל אביב, מאחר אנחנו מדברים ואני מצביע בפניהם, נשארו בעיר. יש חלק קטן מאוד שעזב אותנו. אני מבקש שיחזרו לכאן, שלא יהיו עריקים. אדם שעוזב את עירו כשהיא במצב קשה, גם יעזוב את ארצו ומולדתו במצב קשה. לכן, עם כל הסכנות וכל הבעיות, לבוא, להישאר ולהתחלק בסבל. והדברים האלו של צ'יץ' שימשו השראה לרבים משדרני הרדיו בתקופה ההיא, כשלקחו שיר של שלמה ארצי מהאלבום דרכים בשנות ה-70,
והקדישו אותו לצ'יט שלנו ולאלו מאיתנו שהיה להם האומץ להישאר בתל אביב, דווקא בתקופה ההיא. והוא לפני סיום סוגר כבר את השאר, מרפא מן העניין, חומק אל תוך השיר. והיא לפני סיום שואלת, האם אתה נשאר? האם השיר ימנע מבעדנו להמשיך? לא עוזב את העיר, הוא אומר לעבור אף אחד, אנחנו שניים תמיד בינינו אלוהים אחד. ועד עבורי כמו שתיקה דקה, בשנת 1995 ריגש שיר של אביב גפן רבים מעל גלי האתר. השיר נקרא לבכות לך, אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. היום אנחנו כבר יודעים את הסיפור. השיר הזה נכתב לזכרו של ניר שפינר, חבר טוב של אביב גפן, שנספה זמן קצר לפני כן בתאונת דרכים. כשמארגני עצרת השלום ב-4 בנובמבר הזמינו את אביב גפן לכיכר מלכי ישראל, הם כיוונו לכך שהשיר הזה יקבל משמעות של שיר מחאה פוליטי אנטי מלחמתי, אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. אבל תוך שבוע אחד, או תוך לילה אחד בעצם, השיר הזה קיבל שתי משמעויות מצמררות, כאשר נוער הנרות אחרי רצח רבין אימץ את השיר הזה, שהפך לשיר המזוהה ביותר עם התקופה ההיא. אני לבכות לך, תהיה חזק למעלה, געגועי כמו דלתות שנפתחות בלילה, לנצח אחים אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף אתה יודע, ויש לי חברים אבל גם הם קווים אל מול אורך המשגע, כשהעצובים הולכים לים לכם הים הלוח, זה עצוב שיחזיר ציוד אפשר, לא געגוע לנצח אחי, אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף אתה יודע. דליה רבין, שלום. נתחיל מהחדשות הטובות, קודם כל מזל טוב. תודה. רצפת מזה יומיים. נכון. שמחה גדולה והתרגשות גדולה. אנחנו רוצים ללכת קצת אחורה, קצת הרבה אחורה, לאותו לילה בכיכר. כשאביב גפן בא לשיר את לבכות לך, זה מלכתחילה היה שיר פרטי שהיה אמור להיות שיר מחאה פוליטי. הורייך היו מודעים לו, או שרק בדיעבד הם חיבקו אותו, התמונות שכולנו מכירים? אני חושבת שעצם ההופעה של אביב גפן בכיכר באותו לילה לא הייתה מובנת מאליה, כיוון שהוא הוביל קו קיצוני בעד השלום, למרות שזאת הייתה עצרת בעד השלום, אבל לא תמיד בעד הקצב של יצחק רבין. וגם אם אני לא טועה, הוא לא היה אמור באותו לילה לשיר את השיר הזה, וברגע האחרון הוא החליט ובחר את השיר הזה, שזה שיר לא מחאה פוליטית, אלא שיר שהוא כתב על חבר שלו שנהרג. וכמו שהרבה דברים בחיים קורים, פתאום משהו מקבל משמעות בגלל הנסיבות. משמעות כפולה במקרה הזה. ופתאום השיר הזה נהיה כל כך עמוס במשמעות של אני הולך לבכות לך חבר, תהיה חזק למעלה. כי אם אנחנו גם מסתכלים על המון גרפיטי שהיה שם בכיכר, המון ילדים כתבו תשמור עלינו מלמעלה. כלומר, הייתה התחושה הזו שאתה כבר לא איתנו, אבל אנחנו צריכים שתמשיך לשמור עלינו. ובשיר הזה
יש את הכל. בגלל שאביב גפן היה, נגיד, האליל, הטינג' איידול של אותו דור הנרות? זה חיבור של הרבה דברים ביחד. כמו שאנחנו יודעים, אביב גפן הוא האליל של דור הנרות. והשיר הזה הוא כשלעצמו שיר מאוד מאוד יפה. והמילים שלו הם, הם שאומרות ועושות את הכל. לנצח אחי, אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. אני רוצה לקחת אותך לכמה רגעים לפני הרגע הנורא. התמונות שכולנו רואים כל שנה בסרטים ובחיבוק שבין אביך ואימך לאביב גפן, גם זה לא היה הדבר הכי טבעי שבעולם. לראות את אביב גפן עם האיפור, עם השיער הזה, עם הבגדים האלו, מתחבק עם ראש הממשלה ואשתו. נכון, ומצד שני זה היה מאוד אופייני למה שקרה שם באותו הערב. לצירוף הנסיבתי הכל כך נורא של ההתעלות הגדולה של הקהל בעניין של הנה אנחנו באנו בהמוננו לתמוך בשלום בניגוד לציפיות מהעצרת הזאת, וההתחברות של אבא לעצרת הזו שהוא כל כך היה מסויג ממנה לפני, והשמחה הגדולה הזאת שלו. ובאמת אני חושבת שיותר מכל אנחנו אחרי זה אמרנו אנחנו נזכור אותו באחד מרגעי השיא האושר שלו, והחיבוק הזה עם אביב גפן זה מין חלק מאותה התעלות והשחרור והפורקן שאפיין אותו באותו הערב. יש עוד שירים מהתקופה ההיא שמזוהים עם רצח רבין. למשל, שיר של נתן יונתן, כאן ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא. אנחנו יודעים שנתן יונתן כתב את השיר הזה בכלל על עצמו. את מספרת לי היום שזה בכלל כוון בהתחלה ליגאל אלון. לא, הוא כתב את זה על עצמו. אחר כך, בשלב יותר מאוחר, הוא העיד שהוא חשב שאולי הוא יקדיש את זה ליגאל אלון. ובאיזשהו שלב, אני שמעתי אותו אומר שבסופו של דבר הוא מתאים ביותר ליצחק רבין. אני לא יודעת אם הוא כתב את זה באיזשהו מקום, אם זה נשאר צוואה כתובה, אבל אני שמעתי אותו אומר את זה באחד מהטקסים. וזה השיר שאת הכי מתחברת אליו. במשך שנים רבות זה היה השיר שאני... אולי זה היה השיר שלא יכולתי לשמוע אותו בלי לדמוע. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל, החורף שם בין ערבות בוכיות. בקיץ בין אורות ביצעי המים נפשו שילח על פני הנחל לדגה בקנה הסוף קראת לו אפיפון. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נתסוקה מאבן המלצר האפורה בנה לו בית על מהנחת
התחנה הקים זרה שדות, שלח אונו על פני הים באוניות סוחר, אך יש אשר יניע כלי מלאכתו ויהיה פתאום לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? תשמור על העולם ילד, זה שיר שנכתב למעשה מתוך שמחה. נולד אחיין חדש במשפחה שלנו, אחרי הרבה מאוד שנים של ניסיונות. ורציתי לאחל לו משהו מתוך ליבי. והתיישבתי ליד הפסנתר וכתבתי לו, תשמור על העולם שלנו, כי אנחנו לא מצליחים. גם למען עתידם של ילדינו וגם בשבילנו. וכשהקלטתי את השיר, לא תיארתי לעצמי לאיזה מקומות הוא יגיע. השיר למעשה היום, התחושה שלי היא שהוא די כבר נחלת הכלל, הוא כבר פחות שלי, אנשים מתחברים אליו בכל מיני מקומות שלהם, אם זה בצערם, אם זה בשמחתם. אני יודע על, שלא נדע על הרבה מאוד אירועי טרור שקרו, שאחריהם שרו תשמור על העולם ילד, ונפגעי טרור, אנשים שנהרגו, חרטו על ההורים, המשפחה, חרטו על המצבה שלהם את מילות השיר. זה משהו שאותי הוא מצמרר, כי אני באמת מרגיש פה שבסך הכל הייתי השליח. זה לא משהו, אני לא לוקח לעצמי את כל הקרדיט, אני מאוד מאמין בהשראה ובסוג של מסר שהוא פשוט עבר דרכי השיר, וממני והלאה לכל מי שזה נגע בליבו. לחלופין אני יודע על ימים שמחים, ברי מצוות ששרים את תשמור על העולם ילד, סיום של קורס טייס ששרים, מלמדים אותו בבתי ספר. זה הפך להיות משהו שהוא של כולנו, וחלק מהמציאות שלנו, ושוב, כמו שאמרתי, אני בסך הכל השליח. אני כתבתי אותו שאני מאמין מאוד בהשראה, ושלמעשה קיבלתי איזשהו מסר, וזה פשוט עבר דרכי. בסוף שנות ה-80 כתב ינקלה רוטבליט, יוצר שיר לשלום המיתולוגי, את השיר דרכנו, שאותו הקדיש לאשתו אורנה. היא הייתה חולה מאוד בתקופה ההיא, ולימים נפטרה ממחלתה. לא קלה היא, לא קלה דרכנו, הוא כתב לה. יזהר אשדות הלחין, דני בסן שר את השיר הזה, ועשר שנים מאוחר יותר שרו אותו שוב, חיים פירסנברג ושרית ונו אלעד, כחלק מפסקול הסדרה, הבורגנים. לא האמנתי בחיים שזה יקרה.
לא כל כך מהר, ובטח לא עם השיר הזה. זאת אומרת, הכוונה לא הייתה לבוא ולתת כתף לעם ולהגיד לו שיהיה בסדר. הכוונה הייתה לעשות משהו לגמרי הפוך מזה. ואתה יודע, כמו כל ילד שאתה יולד, הוא בסופו של דבר מחליט מתי הוא הולך ומתי הוא נפטר מהחיתולים. תסתכל, תפתח את העיניים, אנשים מיואשים, כאילו, אין פה הרבה תקווה. כולם אומרים רוצים, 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 ואף אחד לא עושה שום דבר. וכל מי שצריך לקבל לא מקבל, וכל מי שלא צריך לקחת לוקח. ואנשים מסתובבים פה כאילו, וגם לאף אחד אין כוח כבר להילחם. מרוב מלחמות שיש לנו מסביב, לאף אחד אין כוח להילחם. פתאום בא השיר הזה עם שני קולות נשיים חמים ונעימים, שעושה לאנשים חם בלב, אז אין יותר חזק מזה. לא קלה היא לא קלה. בתוך הפיגועים הרבים והשידורים האינסופיים סביבם והשירים המאוד מאוד מיוחדים ששודרו תמיד בימים האלו, הפך השיר הזה להיות השיר המזוהה ביותר עם התקופה ההיא הנוראה של האינטיפאדה והפיגועים. ראש הממשלה אריאל שרון סיפר גם בראיון כמה הוא אוהב את השיר וכמה הוא מתחבר אליו. אנחנו בחרנו לשמיע לכם היום דווקא את הגרסה המקורית ההיא מפעם של דני בסן. יש לפנינו עוד הרים גבוהים
the music was for Elan. That was Hatishma Koli by Hakalonet Gavohim. Great to be awake for a Hebrew, very old song by a very good singer. And it's great to be here in space and hear Hebrew. שלום רונה רמון. שלום. חג שמח. חג שמח. שלומך. טוב מאוד, תודה. התשמע קולי, רחוקי שלי, זמר נוגה של החלונות הגבוהים, זה היה השיר שלכם. נכון. קשה להגדיר אותו כשיר שלנו, אלא זה משהו שעלה במוחי כשנתבקשתי על ידי נאסא לבחור שירים שישכימו את אילן. ואילן רצה שיר מסוים, אני החלטתי על סמך דעתי ורגשות שלי לבחור כמה שירים אחרים. אילן מאוד אהב את החלונות הגבוהים, מאוד אהב את אריק איינשטיין. היו שני שירים שהיו של אריק איינשטיין. אחד כדי להעלות חיוך על הפניו, וזה באמת מה אתה עושה שאתה קם בבוקר. ואחרי שהוא הסביר לצוות מה המשמעות של השיר, אז באמת העלה חיוך על פני כולם שם במעבר. השיר השני של אריק איינשטיין היה תשמע קולי. אני חייבת להתוודות שברמה הארצית כשחשבתי על השיר אפילו לא זכרתי שקוראים לו זמר נוגה. אני זכרתי את המילים התשמע קולי רחוקי שלי ובאשר הנחה כמובן, והתאים לי, התאים לי לאהוב שלי, לרחוק שלי שנמצא במימד אחר, שזה יהיה השיר שאיתו התעורר בבוקר. באיזה יום זה היה שהשכמתם אותו עם השיר הזה? זה היה ביום השמיני. הוא מאוד שמח לשמוע את השיר הזה, כי באמת זה ככה גם זרק אותו לתקופה מיוחדת בחיים שלו, עם הזמרים שאהובים עליו. וכמובן שהמשמעות של השיר קיבלה משמעות שונה ואחרת, אולי קצת רוחנית, אחרי האסון. הוא שמע אותי, הוא שמע אותי גם כשהוא היה על המעבורת, ואני מאמינה שגם עכשיו הוא שומע אותנו. אולי גם, במידה מסוימת, רונה, בגלל הבית האחרון שלו, שהוא סוג של נבואה שהגשימה את עצמה. חשבת על זה? באותו זמן לא חשבתי על זה. כמובן, אחרון ימיי, כן. בקרוב אולי, בקרוב היום של דימות פרידה. נכון. אז בואו נדבר רגע על השיר השלישי ששלחתי לו. השיר השלישי הוא שיר שאני מאוד אוהבת, הוא של קווין. והוא של Love of My Life. ואחד הבנים שלי שאל אותי בשלב מאוחר יותר, אמא, את לא קראת את המילים? אז יש פה שני שירי אהבה שהם מאוד גדולים ומאוד חזקים. והם גם שירי פרידה. קשה להגיד שחשבתי על זה. בזמן שבחרתי את השירים, פשוט המשמעות של המילולית שלהם, המימד הזה של מרחק של האהוב שלי, הם אלה שהביאו אותי לבחור בשירים האלה. וכמובן שזה מקבל איזושהי משמעות גבוהה מאיתנו, אם נשתמש במילה הזו. זה גם השורה שאני בחרתי לחרות על הקבר שלי, אילן, ברמה האישית. התשמע קולי באשר אינך. זו השורה שמונצחת על המצבה. כן, בנוסף לאסטרונאוט הישראלי הראשון והנוסח הקבוע של מצבת צה"ל. אני מוכרח לשאול אותך שאלה בלתי נמנעת, שאת נוסעת לפעמים סתם באוטו, ותוכנית של שירים עבריים אחרי הצהריים, ופתאום זה בא השיר הזה. א', אני לא מאמינה בפתאום. אז אולי אני אספר... כי זה שיר נורא פופולרי, משמיעים אותו המון. אני מרגישה שזה בא בעיתים מאוד מיוחדות ובזמן של מחשבות, וזה פתאום כך, ויוצאים מצבים אפילו מצחיקים שאני נוסעת עם הילדים, ואז זה כאילו איזשהו מסר שמגיע אלינו. כן, אמרתי כבר קודם, אני מאמינה שהוא שומע. ושהוא איתנו, שהוא מאוד שמח על זה שאנחנו פה חוגגים יום העצמאות.
ממשיכים עם העצמאות שלנו ועם החיים הטובים. ויש שם עוד שורה. אחכה לך עד יכלו ימי. כן. זדהיין זה? שורה קשה. לאילן ולי היה קשר מיוחד. המון תודה, רונה, המון. תודה לכם. תודה רבה. חג שמח לכולם. תשמע קולי, רחוקי שלי. תשמע קולי, באשר הנך. בשנה שעברה, 2005, ליווה השיר "זה היה ביתי" את ההתנתקות מיישובי גוש קטיף. זה היה העיבוד החדש, המרענן, הביצוע מאוד מאוד שונה של הילה הררי ולהקת כלא 6. הרבה נזכרו כיצד 20 שנה קודם לכן ליווה הביצוע המקורי של מני בגר, זה שכתב את השיר, את ההתנתקות מיישובי חבל סיני. אבל מני בגר עצמו מספר לנו כאן היום שהשיר הזה נכתב עוד הרבה קודם לכן, בארץ אחרת, על בית שלא היה לו, בהולנד. פשוט נעלמים, פשוט נעלמים, פשוט נעלמים, רק תקשיבו למילים. נלחמנו כל כך הרבה ששכחנו על מה. בשבילי זאת מלחמה ובשבילם זאת פרנסה. בשבילי זה הבית, בשבילם זה סתם עוד קו על מפה. בזמן זה נהפך להיות הרבה יותר מסתם אדמה. אולי אני לא מסכים אבל מבין בלי בעיה. הפכנו את השומה וזה מה שאתם נתנים בחזרה. הזיכרונות עומדו, הם עברו דירה. ימית גם הנוכחייה זיכרון מהיום שבו כתבתי את החרוז הראשון רצה סופר מפריד בין חלום למציאות ובאלבום התמונות שנים יפות זיכרונות של ילדות בדוק אז כלום לא יעצור את הזמן שעון דופק המרחוקים זזים קדימה ואני מתרחק אין מקום כמו הבית זה לא עוד משפט מצוד של הגיבורה בספר רק עושה בארץ מוצפה. מה שקרה עם השיר הזה בעצם זה שיר שכתבתי אותו בשלהי שנות ה-70 כשהייתי בטיול תרמילאים באירופה.